כמו שאנחנו בכלל מוצאים בתורה, ש... נהי ביום השלישי, שכתוב בפרשת וישב, ובראשית, בפרק מ' פסוק כ', נהי ביום השלישי, שכתוב, יום הולדת את פרעה, ויעש משתה לכל עבדיו, שפרעה עשה משתה, והתורה מדגישה שיש יום הולדת מהתורה. אבל מצינו שמי שחגג את אותה יום הולדת, זה היה פרעה. לא מצינו שחגג את זה, זה מישהו אחר, או משה רבנו, לא חגג את היום הולדת שלו. אז רואים שלחוג יום הולדת זה לא דבר שהוא ככה צריך בכלל, בכלל הרבה גם דיברו על זה, כמו שאתם כבר בכלל יודעים גם במשנה, במסערת עבודה זרה במשנה, בפרק הראשון במשנה ג' שרבי מאיר מונה את העד של הגויים, ידיהם של הגויים, אז הוא מונה בכלל יום גינוסיה של המלך, שזה מתי שהם ממליכים את המלכים שלהם, יום הלידה כמו שהברטנורא מפרש, מתי שנולד להם מלך או יום מיתה, מתי שיש להם איזו הסתלקות של איזה משוגע. אז זה ככה, אלה בכלל בפרט ימי העד שאסור לחגוג בהם משום הגויים. גם בירושלמי, פרק ב' הלכה ג' במסכת עבודה זרה, גם שם למדים את האיסור והחומרה של לחגוג יום הולדת. הרב יקותיאל יהודה, זכותו תגן עלינו, בא לשו"ת דברי הציב בחלק שביעי בסימן ס"ד, גם מדבר על החומרה, שאומר שלא ראינו שאבותינו נהגו ורבותינו שנהגו לעשות עניין או יום הולדת או לחגוג בזה, שזה דבר שלא צריך לחגוג אותו ולא צריך לשמוח בו. לכן הגאון הקדוש ממונקת שמזכירים אותו הרבה פעמים במשך השנה, שאנחנו אוהבים את הצדיק הזה מאוד מאוד, והוא היה חריף מאוד, המנחת אלעזר ממונקת, שיש לו ספרים מאוד יפים, נפלאים, יש לו את הדרכי חיים ושלום, המנחת אלעזר כולם מכירים את הספר שלו, החידושים שיש לו הגאות על הירושלמי, דברים יפים מאוד, כל מיני דברים מאוד מאוד יפים ונפלאים, אנשים שלא מכירים התורה של המנחת אלעזר, הוא נכד של רבי צבי למלך מדינו, מאוד מומלץ לעיין בספרים והכתבים הקדושים שלו. יש ספר דברי תורה, מהדורה חמישית, מהדורה חמישה בסיוון פ"ח, שם המנחת אלעזר ממונקאץ', זכותו תגן עלינו, ששם המנחת אלעזר ממונקאץ' גם מביא, שאומר שלא ראינו נהגו רבותינו לחגוג ולעשות עניין מיום הולדת. אז גם הוא והדברי הציל הביאו, שבמסכת עורבים, בדף י"ג בעמוד ב', אומרים חכמים, אם נוח לו לאדם שנברא, ונמנו וגמרו, שנוח לו לאדם שלא נברא משנברא. שעדיף שאדם לא יהיה בכלל בעולם, לא יבוא לעולם. בגלל החיוב הגדול שצריך לעשות פה ולהיות פה, יש בזה חיוב וחומרה מאוד גדולה, וחשיבות מאוד גדולה בעולם הזה, זה אחריות מאוד גדולה וחשיבות מאוד גדולה. אז התוספות אומרים דבר יפה מאוד. אח האיר אומר, בסתם אנשים, אבל אומר צדיק, אשרי לו ואשרי לדורו. אז משמע מהלשון של התוספות, שאם יש צדיק, שיש יום הולדת אצל צדיקים, אז בוודאי שיש בזה עניין גדול, בשמחה גדולה. אז הוא אומר, אז כמו שאנחנו רואים מפה, שלפי דברי התוספות, אז אחרי זה בסתם אנשים, מה שהגמרא אומרת, שזה נוח לו שלא נברא לסתם אנשים, אבל בצדיק אשרי לו ואשרי לדורו. ומפה באמת רואים שיש בזה סימן יפה לעשות איזו חגיגה או שמחה מתי שבאמת הקדוש ברוך הוא מזכה את עם ישראל של צדיקים. יש בפרט במדרש תנחומא, בעזרת השם היום גם נכליל בסיום אותו, שבסוף מדרש תנחומא בסוף פרשת פקודי, שם מסופר על היופי והחשיבות על יום ההולדת של יצחק אבינו, כמה שמחה הייתה בבית של אברהם אבינו, ואיך הוא שמח, והיה אור גדול ושמחה, וכמה שמחו כולם, והיה פאר והדר והכל, על הצד הטוב ביותר, מהשמחה שנולד צדיק. הוא יצחק אבינו. וברוך השם גם מה שאתם עליתם וברכתם אותנו, גם לזה יש מקור. התפארת ישראל בצבא שלו, באות ו', הוא כותב שהוא הזהיר לבניו ובנותיו, אמר להם שכל יום הולדת להיות זהירים, לכתוב מכתב ברכה ולתת ברכה לאח או לאחות, כי זה מרבה קירוב לרבות, יש בזה ערך ויוקר וחשיבות.
בתלמוד הירושלמי, במסכת ראש השנה, בירושלמי, בפרק ג' הלכה ח', בשם רבי יהושע בן לוי, שכתוב שהמלך היה כושפן, והיה מעמיד בני אדם ביום גינוסיה שלו, מתי שיוצאים למלחמה. ולמור, לא בכל יום אדם נופל ביום גינוסיה שלו, מתי שיוצאים למלחמה. ואז אומר, שמש יראה חמת זבולה. גם בירקות שימוני וחבקוק ברמז תפקו סמר דלת, גם כתוב אותו עניין הזה שמה שהיו עושים, שמעמידים אדם ביום הגינוסיה שלו במלחמה, וכך היה מנצח המלך, היה משתמש בחשיבות של היום הולדת, שיש לזה יום גדול ומזל גדול שעולה. ובפרט יום הולדת, שהמזל, גם רבי צדוק הכהן מלובלין, זכותו תגן עלינו בספר עסיסי לילה, בדף צדיקי, הספר שלו במהדורה ישנה, שם גם הוא כותב שהיום של האדם והמזל שלו הוא יכול לעלות ולתרומם, יש בזה מעלה גדולה מאוד מאוד ביום של האדם, שהוא יכול לפעול לפני הקדוש ברוך הוא הרבה הרבה דברים נפלאים, הרבה בקשות מלפני השם, המזל שלך יכול לעלות מאוד מאוד, אפשר לשנות ולפעול ולבטל גזרות קשות והכל, בפרט רק שאדם יהיה שמח ביום הולדת. אז גם אנחנו רוצים שהקדוש ברוך הוא יברך את כולם, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכולם סייעתא דשמיא, ויהיו כולם בשמחה וניסים נפלאות. אז אחרי כל מה שאמרתי, רק פשוט אמרתי שאני לא עשינו את השמחה הזאת כיום הולדת, עשינו את זה פשוט לסיום, אז אני לא משייך את עצמי לצדיקים, רק פשוט אמרתי שצדיקים יכולים לעשות את זה לבד. אבל אנחנו כל שנה עושים סיומים, ואז אנחנו עושים את השמחה לסיום, וככה אנחנו לא תולים את השמחה הזאת ביום הולדת עצמה, כאילו, אני אומר נוח לי שלא נברא, אני לא יודע, נוח שלא נברא משנברא.